שכבת אבטחה נוספת לפי IP. עד היום, כל מי שהיה לו קישור למערכת, שם משתמש וסיסמה, יכול לפתוח את הלפטופ שלו גם בבית ולהיכנס למערכת. ניתן כרגע, הוספנו עוד אבטחה, עוד שכבה, ניתן לבוא ולהגיד שרמות הרשאה מסוימות יכולות להיכנס רק מ-IP מסוים. איך מבצעים את זה? נכנסים למערכת, להרשאות משתמשים, ואני יכול להגדיר לצורך הדוגמה שרמת ההרשאה הזאת יכולה להיכנס רק מה-IP שלה, בעצם גישה רק מה-IP של העירייה. לוחצים עליה, כמו בעצם אין כניסה, על הסימן הזה, הגבלת התחברות, ומגדירים פה את ה-IP שממנו ניתן להתחבר ברמות הרשאה האלה. כלומר, אני יכול להגדיר שמי שברמת הרשאה הזאת יכול להתחבר רק מה-IP של העירייה, זה משפיע אך ורק על ההתחברות לווב, למערכת בעצם דרך המחשב, ולא על האפליקציה. כלומר, עובד שטח, רמת הרשאה של עובדי שטח לצורך הדוגמה, קבלנים, יוכלו להמשיך לעבוד עם האפליקציה, אבל כל עוד הם לא נמצאים בתוך ה-IP של העירייה, הם לא יכולים לפתוח את המערכת בכלל במחשב השולחני שלהם.